מרכיבים מופע על מעמד, כאשר הפתח של המופע פונה כלפי מעלה. מחברים קלמרה למופע ומעתקים. מחברים לקלמרה בקבוק יניקה. מנמיכים את המערכת עד שבקבוק היניקה מונח יציב על המעמד, ואז מקבים את הקלמרה והמופע. לוקחים צינור וקום ומחברים את קצהו אחד לבקבוק היניקה ואת קצהו השני לברז הוקום. מניחים על בקבוק היניקה גומיית וקום, כאשר הבליטה מופנית כלפי מעלה. על הגומיה מניחים את משפך הביכנר. שמים נייר סינון מתאים בתוך משפך הביכנר. הנייר יכסה את כל חורי המשפך, אך לא יעלה על דפנות המשפך. פותחים את ברז הוואקום. מרטיבים את נייר הסינון עם ממס זהה לממס הגיבוש. מערבבים את מיסת הגיבוש ושופכים חלק ממנה למשפך. ממתינים עד שכל הממס יסתנן. מערבבים שוב את מיסת הגיבוש ושופכים חלק נוסף ממנה למשפך. ממתינים שוב עד שכל הממס יסתנן. חוזרים על התהליך עד העברת כל תמיסת הגיבוש למשפך. מוסיפים לארלמייר כמות מדודה של ממס לשטיפת הכבישים שנותרו בארלמייר. מערבבים ושופכים למשפך. חוזרים על התהליך עד שרוב הכבישים הועברו למשפך. מודדים כ-10 מיליליטר ממס ושוטפים היטב את הכבישים. ממתינים שהמשפך לא יטפטף ומנתקים את צינור הוואקום מבקבוק היניקה. סוגרים את ברז הוואקום ומנתקים ממנו את צינור הוואקום. מסירים את משפך הביכנר מבקבוק היניקה והופכים אותו מעל נייר שקול שהונח מבעוד מועד על השולחן. בעזרת ספטולה מעבירים את הכבישים מהמשפך לנייר השקול. את הכבישים שנותרו על נייר הסינון מגרדים באמצעות הספטולה לנייר השקול. מקפלים את הנייר מפרקים בזהירות את המערכת רושמים את שם החומר ושם התלמיד.